שלום. היום נדבר על טיפול חדשני, טיפול בגלי קור, טיפול בהלם טרמי, שיטת NCS. זאת שיטה חדשנית שיובאה מצרפת. יש לציין שהיא מיושמת כבר במספר בתי חולים בארץ. הטיפול למעשה מטפל בנושא של כאבי שלד למיניהם, כאבי גב, פריצות דיסק, כאבי כתפיים, כאבי ברכיים, נושא של דורבן, נושא של דלקות בלתי פתורות בגוף, כאבים כלליים. שיטת הטיפול היא למעשה, הטיפול יוצר גירוי עצבי בעור ומעורר את מנגנוני הריפוי הטבעי של הגוף, הן ברמת התא והן ברמה העצבית, ופועל לשיקוך הכאב או הדלקת. יש לציין שהטיפול הוא לא פולשני, זה חשוב לדעת, והוא גם מאושר על ידי משרד הבריאות הישראלי, וכמובן גם על ידי ה-FDA. אני רוצה לציין שוב שזאת שיטה שמיושמת כבר במספר בתי חולים בארץ. את הטיפול ניתן לקבל אצלי בקליניקה במצובה, במרכז יד ליד בירושלים, בבית גדי בנתניה, ובקרוב גם בלב המפרץ ליד הסוטה, וכמובן אצלי בקיבוץ מצובה. רק בריאות לכולם. מיכאון 0545-600-144. ועכשיו אני אדגים לכם את אופן השימוש במכשיר. הטיפול הוא קצר ויעיל.